ראשון. טוב, צהריים טובים, אנחנו נתחיל. להרים ידיים! מההתחלה, חוט לקשירה, בניית ריג, עובי 0.55, חוט דומה לאמנזיה, לפי התכונות שלו. יש שפשוט חוט הזה צריך לנצל אותו. סטופרים כפולים. מספיק שיהיה מספיק לידיים, כיפול, לחיצה. להרטיב שיהיה יותר חלק. הנה, עבר. מושכים אותו עד גבול מסוים. שלב שני, יש לנו חרוזים. חרוז אחד שיגיע עד הסטופר. שלב עכשיו שמים סביבילים, זה מידה 4, סביביל קטן, נוח, הנה זה מה שיוצא. שמים עוד פעם חרוז. ועוד פעם סטופר. התפקיד של סטופר לבלום את הדג, לתת לו נעילה טובה, שדג ינהל עצמו בלי חוקסיטים, שמוקסיטים, כן? כי אנחנו עובדים עם קרסים דקות, חדות. הנה, זה מה שיצא. הסביב מסתובב חופשי. אם לא מסתובב חופשי, נותנים לו קצת חופש. בצורה כזאת אפשר לבנות כמה. אני בונה בדרך כלל 2, כי אנחנו בתחרות התקן 2 סביבים על הריג. אז אנחנו גם דגים וגם משתמשים לפי התחרויות. שמים עוד סטופר לסביב על השני. מרטיבים. מיקום כרגע זה לא משנה, כי אחרי זה אפשר למקם אותו. גם מכינים ישר שתי חרוזים. סביבל. הסביבלים הקטנים האלה עומדים בזריקות שלי, אז אני משתמש בהם גם בתור חיבור מהיר לשוק לידר. שמים עוד חרוז. זה מה שיצא לנו, ועכשיו עוד סטופר. עוד פעם מרטיבים, שיחליק יותר טוב, בלי קושי, כי חוט עבה. לפעמים הוא נקרא, הנה, כמו שאמרתי, הוא נקרא, אבל מזל שיש לנו בכמויות, וכנראה לא הרטבתי מספיק. זהו. הנה.
אפשר להגיד ש-50% מבניית ריג מוכן. את המיקום אפשר תמיד להזיז כי זה נייד, זה טוב. עכשיו עוברים לחלק השני. הפעם אני רוצה להשתמש בשרגול מתכווץ בשביל לסגור את הקשרים. שלא יפריע לי בחיבור. אני אחתוך חתיכה קטנה. אצלי זה חתיכות קטנות כאלה, אז אני חותך חצי. אפשר דרך אגב בגלל הצבע של השרוולים לסמן מידות של הקרסים. או גם ריג יום, ריג לילה, למרות שזה אותו דבר, רק זה כבר עניין של המעצפים זוהרים. אני מכניס סביבים. ועוד פעם, כן? שיצא דבר כזה. את החוט מסובב לצד הזה. כל זה דברים קטנים מדי האצבעות שלי. ומתחיל לדפף. 5 סיבובים. 1, 2, 3, 4, 5. פה צריך לדאוג, כן, שזה יישב הכל טוב ויפה, להרטיף חובה ולמשוך. עשינו משיכה. בגלל שהתרתי יותר מדי, יכול להיות שהדבק לא יישב טוב. חותכים חתיכה קטנה בערך ככה, כן? עכשיו אני רוצה לתת שתי טיפות של הסיליקון. כולם מכירים את זה, יש את זה בכל החנויות, אפילו לפעמים טיפה אחת מספיקה. אני צריך שקשר יהיה חזק, אני פעם ראשונה מנסה את זה. בדרך כלל הייתי עושה אותו דבר רק בלי קשר הזה. בנוסף, ניתן קצת אש. עדיף לעשות את זה עם פן לעבודות חשמל. הנה, זה מה שצריך לצאת. זהו, אני מקווה שהדבק יעזור לי עוד יותר. עוברים מצד שני. מצד שני אפשר לעשות גם עם סביבין וגם אפשר לעשות רק חיבור מהיר של המנעול מהיר. יש לי מנעולים מהירים במיוחד לריגים.